הישיבה בסוכה, לאחר שנשלמו העבודות בקרמים ובמקשות, אינה נובעת מצורך חקלאי. אתה יכול החקלאי סוף סוף להתרווח בבית הקבע וליהנות מיבוליו. והנה, דווקא עכשיו, הוא נדרש להוסיף לשבת בסוכה 7 ימים. זהו איפה ביטוי טקסי סמלי. הסוכה הינה אמצעי ולא מהות. הסוכה, להבדיל מהבית, מבטאת זמניות וארעיות, וכך היא מאפשרת לנו להתבונן על חיינו מהצד. אני עשיתי שם שיעור בכפר נהר הירדן, אז אחת המטרות הגדולות שם זה להוציא את הילדים שבאים בעצם מהאזור נוחות שלהם, ליצור להם איזשהו אתגר, איזשהו משהו שהם לא רגילים אליו, משהו שיהיה להם קשה, שיכול להיות להם אפילו מפחיד, ושיהיה להם לא פשוט בעצם, אבל להצליח לעבור את המכשול הזה ואת האתגר ואת המקום הלא נוח הזה. ואז אחרי שהם עוברים את המכשול הזה, את המקום שלא להם נוח, אז הם מבינים את ומבינים את ההצלחה בעצם, מבינים שהם עשו את זה, הם יוצאים מזה פשוט הרבה יותר מחוזקים ויוצאים המון כלים להמשך הדרך, אם זה יכול להיות בטיפולים שלהם או בדיאליזה או בקרנות או בכל דבר, ואני חושב שלגביי לפחות, אז לראות את זה יום-יום ולעשות את זה יום ולגרום לילדים לעבור את זה יום-יום, פשוט גרם לי להתחיל לחפש את המקומות האלה שלא נוח לי בהם. עשיתי משהו שהוא מאוד שונה מה-18 שנים האלה שחייתי פה. פעם ראשונה בעצם למדתי מה זה לצאת מהקיבוץ באמת ולשלם באוטובוס. למדתי מה זה לעשות כביסה, מה זה לא לאכול את האוכל הכי טעים שיש כמו פה בחדר אוכל ולדעת להסתפק ממנו גם. זה לא אוכל הכי טעים? זה אוכל די טעים, אוכל טוב בחדר אוכל. תדעו שזה אוכל טוב. אני בטוח שעברתי שינוי, ושינוי גדול מאוד, אבל לצערי אני לא זוכר את ים של לפני שנה, ואני יודע לים של היום. למדתי המון על מה זה לעזור ומה זה לתת מעצמך בשביל מישהו ולשים את עצמך בצד ופשוט להתרכז במישהו אחר. למדתי שלצאת מאזור הנוחות זה בעצם הדרך היחידה שלנו להתפתח ולהתקדם וללמוד דברים על עצמנו ולהפוך ליותר טובים, וכל פעם בחיים פשוט אני לפחות הבנתי שאני צריך למצוא את מה שלא נוח לי ומה שלא פשוט לי ולהתמודד איתו ופשוט לעשות אותו וככה להפוך לים יותר טוב.